אנשים פה סביר פלוס, פלוס פלוס אפילו, ולהיפרד מכם ולומר לכם תודה על הוולוג. בועז, בחצי שנייה, סיכום. אי אפשר בחצי שנייה, אפשר או בחצי שעה או כלום. לא, אבל אנחנו זה. על הקצה? כן. מאחל להם בהצלחה, מה שנקרא. עכשיו תיפתח המלחמה האמיתית, מעניין אותי מאוד לדעת. המכונית טובה מאוד, היא טובה מאוד. יש את הפאונים הקטנים של הטעינה האלחוטית, כמו שאמרתי, ידיד ההילוכים ככה וזה, אבל תכלס, המכונית טובה מאוד. מעניין מי יקנה אותה ומה תהיה התחרות האמיתית שלה. יפה. שיהיה להם בהצלחה. סך הכל תוספת מבורכת לנושא השבעה מקומות ישיבה. היא, כמו שאמרנו, סמי פול סייז, בידוד ראשים טוב, מנוע, בטיחות. היא מזהמת, אין מה לעשות, מי שזיהום האוויר הוא משהו בנפשו, אז יש לכם פה בעיה מסוימת. יחכה לגרסה ההיברידית שתבוא מתישהו. גם אם תגיע זה יהיה מייל הייבריד, זה לא יהיה זה. סך הכל עסקה מעניינת, שווה לכם לבדוק אותה. בטיחות, שזה הכי חשוב, יש פה בשפע, נוסעת טוב, מרווחת, נמצאת בדיוק על הקלאץ' בין המאוד יקרות הגדולות ובין הנמוכות. מתחיל לדבר בביטויים אמריקאים. זה נישה, היא פתחה לסוג של נישה. זהו חברים, סאבסקרייב, שתפו, ביי. מה ביי? יום הבחירות היום, אתה לא מצביע? הצבעתי. למי? אתה צריך להצביע? מה ביי? ביי, זה ביידן. או לא? לא, לא, הצבעתי לזה. למי? טריידן. אולי נחגוג את היום הזה עם איזה המבורגר. לא, אני חייב לסיים, כי הוא לא יפסק עם זה. בוא ניקח המבורגר. ועל ההמבורגר. של הבחירות של ארצות הברית. זאת היד. בוא ניקח המבורגר. עם רוטב ברבקיו כזה גדול, אמריקאי, מצוין כזה, עם רוטב חזרת נדע בקוקה קולה.